אנחנו אחים פה. כאילו אתם לא מתביישים? איך אתם יכולים להרוג אנשים שחפים מפשע, שהם לא עשו כלום? הם לא קשורים לכל המלחמה הזו. תתאפסו על עצמכם. יש אלוהים בשמיים. לא משנה מה הדת שלכם. אנחנו הדת שלנו זה לא המוסלמים. הדת שלנו זה האסלאם. האסלאם, הפירוש של המילה האסלאם, מי שהפנה את הפרצוף שלו לאלוהים, אמר אלוהים תעזור לי. זה האסלאם. מי שלא יודע לפרש את זה כמו שצריך, זה בעיה שלו. אני חי במדינה הזו כבר 33 שנה, ולפי דעתי, גן עדן, מי שיודע לחיות. מי שלא יודע לחיות, זה בעיה שלו. חוץ מזה, כדור הארץ נראה עגול. כדור הארץ נראה עגול. אבל השמיים, מה איתם? איך הם נראים? הם נראים כמו ספר מרובע. הם נראים כמו ספר מרובע. בזמן שיש שלום בין אנשים, בזמן שיש שלום בין אנשים, בין חיות, בין יצר הרע, הדף הזה ייסגר. בסך הכל יצר הרע הוא בתוך כדור הארץ. אם יש שלום בכל הארץ, יצר הרע אין לו מקום פה, אין לו מה לעשות פה. אז הדף הזה נסגר, וכולנו עולים לאלוהים. בתכלס, יהודים, ערבים, רוסים, יהודים, לא משנה מה, כולנו לאלוהים, מי שמאמין בתוכו. וגם העם היהודי אומר בעצמו, מי שמאמין לא מפחד. מי שמאמין לא מפחד את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם והוא ישמור אותנו מכולם.